כל הפעילות הזאת, כל הלפגוש פאונדרים, לפגוש חברות, לפגוש המצאות, כל זה כשאני עדיין סטודנט בבית ספר למינהל עסקים באוניברסיטה העברית, זה מטורף. הקמנו את קרן מעיין כדי לגשר על פער מאוד משמעותי. פער בין לימודים תיאורטיים ברמה הגבוהה ביותר, והרצון להביא לסטודנטים ולסטודנטיות המוכשרים והמוכשרות שלנו, מגע פרקטי עם עולם ההשקעות. החלטנו לעשות משהו שעוד אף אחד לא עשה, וזה להקים קרן הון סיכון אמיתית, כזאת שבה ג'נרל פרטנר זאת חברה בת של האוניברסיטה העברית, שמבינים שאנחנו לא מתפשרים לא על תשואה פיננסית ולא על השפעה מדידה ומכוונת, ושאנחנו מתמקדים בסטארט-אפים עם זיקה לאוניברסיטה העברית, וגם לא מתפשרים על הכשרה ובחירה של סטודנטים מצטיינים, שבראייתנו יכולים להוביל את כל התהליך מקצה לקצה. מה שמאחד את הקרן זה שאנחנו כסטודנטים מובילים אותה לחלוטין. אנחנו מבצעים את הסורסינג, את הדיו דיליג'נס ומכינים את האינבסטמנט ממו, כל השלבים של ה-value chain שעושה קרן רגילה, ככה גם הקרן שלנו עושה. אנחנו משקיעים בחברות שיש להם חשיפה בעיתונות, וזה חלק מגולת הכותרת של היום, שפותחים גלובס, שפותחים כלכליסט. This really opened my eyes to the world of venture capital. I knew nothing about it before, and the whole world of innovation and technology, and it's what I do today. מבחינה מקצועית למדתי גם איך לעשות due diligence, איך לדבר עם פאונדר, איזה שאלות לשאול. אלה לא סתם סטודנטים, אלה סטודנטים בבית ספר למינהל עסקים באוניברסיטה העברית, ובסוף זה מוכיח את עצמו. שמעתי הרבה שיחות עם יזמים שעצרו לא פעם ולא פעמיים את השיחה ואמרו, אף אחד אף פעם לא שאל אותנו את זה. אני מאוד מקווה ששותפים שהצטרפו אלינו, ואנחנו זקוקים לשותפים האלה, כולם ביחד ייצרו איתנו את הקסם הזה שנקרא מעיין, ויוכלו ליהנות מהצלחה, וגם לייצר תיקון עולם עם טכנולוגיות פורצות דרך שיגיעו לקהלים מאוד מגוונים, וזה גם לייצר החזר משמעותי על ההשקעה שלהם. Profit with purpose, המודל הזה של קרן מעיין, יכול לייצר ווין ווין לכל הגורמים.